ערב טוב וברוכים הבאים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו הערב להשקת הספר של אבא שלנו. הייתי בפריז וגם ברומא. אני עירית פזנר גרשוביץ, הבת של מרטי ואבי. אנחנו מתרגשים מאוד במעמד הזה לראות אתכם, חברים ומשפחה, שבאתם לכבד את אבא שלנו, שכתב ספר זיכרונות ומסכם קריירה מפוארת. אנחנו גאים בהישגיך, אבא, וכמו כל מי שיקרא את הספר, נגלה את אחורי הקלעים של חייך. אני רוצה להציג את אחי הצעיר, איתי פזנר. ערב טוב, תודה עירית. אנחנו שמחים לעמוד פה ולמלא תפקיד של Master of Ceremonies בפניכם וגם בפני אבא שלנו, שידוע בתור נואם לא רע בכלל, שיכול לנאום בכמה וכמה שפות, אבל תמיד תמיד בעל פה. ואנחנו מבטיחים שלהשקת הספר הבא גם אנחנו נהיה בלי דפים ונעמוד בסטנדרטים של הרטוריקה המשפחתית. כתיבת הספר הייתה ארוכה ורצינית של איסוף זיכרונות ופרטים מדויקים שערכה מעל שנתיים. מי שליוותה את אבא לאורך כל התהליך ולקחה חלק פעיל וחשוב בפרויקט היא אחותנו שרון שכאן איתנו בקהל. תודה רבה לך שרון. במשך השנים נוצר קשר מיוחד בין הורינו, מרטי ואבי, לבין לאה ויצחק רבין, זיכרונם לברכה. אנחנו שמחים שזכינו להתארח היום במקום כל כך משמעותי ומכובד. דליה רבין, ראש מרכז יצחק רבין, הקמתם מרכז שמנציח את זכרם של אביך ואימך. מדובר לא רק במבנה מרשים, אלא בתוכן שידעתם לצקת לתוך הבית הזה, ובכך אתם ממשיכים את פועלו ומורשתו של יצחק רבין. אני מתכבדת להזמין לבמה את הגברת דליה רבין. ערב טוב, משפחת פזנר, מרטי, אבי, כל הילדות והילדים והנכדים. אין לי ספק שזהו מעמד מרגש מאוד לכם, מרטי ואבי יקרים. כתיבת ספר ביוגרפיה היא משימה רחבת היקף, משימת חקר, התבוננות פנימה, מבט סביב, עשיית סדר בזיכרונות והעלאת כל אלו על הכתב. זהו סיכום, הסקת מסקנות והעלאת תובנות על החיים. בקיצור, משהו המשול על ידי רבים מן הכותבים ללידתו של ילד. השלמת והשגת יעד. אני עצמי לא כתבתי ספר, אבל ליוויתי גם את אמא שלי, גם את ביתי נועה בהליך הכתיבה שלהן, וחשתי מה רבה האנרגיה המושקעת ומה רבות תשומות הנפש, ההתלבטויות, מה כן ומה לא, על מה לשים דגשים ועל מה פחות, רגישויות אין ספור. בקיצור, אירוע מרגש ומיוחד. הבחירה במרכז רבין כמקום שבו מצוין אירוע משמעותי זה, מבחינתי מרגשת וחשובה במיוחד. זהו מפעל חיי. זהו המקום שאני מאמינה שמייצג הכי נאמנה את הערכים והרוח של שני הוריי, לאה ויצחק רבין. ולהיות כאן הערב הזה, מבחינתי, זו הכרה שלכם במקום ובערכים שבחרנו שייצג. מאחלת לכם עוד הרבה שנים של בריאות טובה יחד, יד ביד, ושתזכו לנחת ושמחות. אני תמיד אשמח איתכם. ערב טוב. תודה רבה, דליה, על הדברים החמים. כעת נזמין לבמה את המוציא לאור של הספר, מנכ"ל קונטנטו, נתנאל סמריק, שיספר לנו איך נולד הרעיון לספר. נתנאל סמריק, בבקשה. ערב טוב לכם. קודם כל, מזל טוב גדול לך, אבי ומרטי, ותודה רבה מאוד מאוד על האירוח של מרכז רבין ועל המילים החמות שלך, דליה רבין. ותודה גדולה
לשופט העליון אליקים רובינשטיין שמצא את הזמן להגיע לכאן, ובשיחה אל המצלמה כבר המתיק רגע מתוך סיפור שהוא בוודאי יספר כאן במסגרת המפגש שלו על אחד היתרונות היחסיים של אבי פזנר. סיפור די מפתיע, ותודה רבה לכם מכובדים יקרים. זאת הזדמנות גדולה להגיד במשפט אחד תודה לאבי פזנר על שנים של מסע משותף בתהליך היציאה לאור שלו, מסע שהתחיל במפגש בתוך אולפן הטלוויזיה, שישבנו ביחד ובאנו לשמוע סיפור באולפן הטלוויזיה של בית ההוצאה לאור של קונטנטו נאו. והסיפור שסיפר אבי פזנר על רגע מטלטל ומשמעותי בחייו היה הסיפור הזה. התיישבנו לשולחן שרוחבו 70 סנטימטר, אני ורעייתי מרתי בצד אחד של השולחן והאפיפיור יוחנן פאולוס בצד אחר של השולחן, מספר פזנר. הוא ביקש לתת לנו הרגשה טובה וקיבל את פנינו בעברית. רציתי לגולל בפניו את כל ההיסטוריה העגומה של היחסים בין הכנסייה לעם היהודי, אבל היו ברשותי 20 דקות בלבד. מכאן מתגולל לו הסיפור שבסופו של דבר רגע של חיבור בין יהדות לנצרות שנולד אחרי 30 שניות של שתיקה מביכה על סף פיצוץ היחסים הדיפלומטיים שעוד לא נולדו ועוד לא באו אל קרבם. אבל כותב פזנר ואומר, בתוך המפגש באולפן, עוד לא היה ספר, עוד לא חשבנו על ספר, נחרדתי. הוא אומר אחרי המשפט של האפיפיור, אדוני השגריר, אתה אומר שאנחנו בין הגרועים בעולם? חששתי שהשיחה מדרדרת לפסים לא סימפטיים. לא, עניתי בנימה מפייסת, אתם לא הכי גרועים, אתם רק האחרונים. כולם מחדשים ואתם האחרונים. הוא שוב שתק האפיפיור, הזמן נראה כנצח, אבל לפתע ראיתי בעיניו ניצות של שעשוע. הוא חייך ואמר לי, במסורת שלנו נאמר כי האחרונים יהיו הראשונים. וכך שמענו את הסיפור, והסיפור נערך והוקלט וצולם ועלה ושודר והיו תגובות, אבל נשארנו עם טעם של עוד. והרמנו טלפון ושוחחנו, ומתוך סדרה של מפגשים נולד הרעיון אל הספר, ספר שיקח כמה עשרות שנות עשייה ודיפלומטיה וחברים. ואין ספק שמתוך התבוננות על הערב הזה עד עכשיו, דבר אחד ברור, אתם מאוד אוהבים את פזנר ואת המשפחה, לגבי זה אין ספק. ומתוך הדברים הללו נולדו אסופה של סיפורים, 3 או 4 שנים של כתיבה, יחד עם צוות, יחד עם עריכה, יחד עם ליטוש, יחד עם עיצוב, יחד עם הפצה, יחד עם טלפון שקיבלנו היום מאחד מחברות ההפצה הגדולות ביותר בעולם, שזכתה להכיר את הספר בעברית, ביריד הספרים הבינלאומי האחרון בפרנקפורט, וכמה שעתיים לדעתי לפני האירוע הזה הזדמן לשוחח עם פזנר, לאחל בהצלחה ולהגיד לו, אבי, יש איזושהי במה יוצאת דופן לספר בעברית, אולי בעתיד באיטלקית ובאנגלית, שמחכים לו כבר בעולם. ומתוך כל הסט הזה של המסע, יש דבר אחד שנדמה לי שמאוד חשוב ועולה מבין המילים ומבין השורות. מתגלה לו סט של ערכים, סט של דיבור על איך אפשר להתנהל כנציגי מדינת ישראל, איך אפשר להתנהל במשרד ראש ממשלה, איך אפשר להיות סיבל סרוונט במובן האמיתי של המילה, לצד הרבה מאוד הכרת תודה לאנשים שהיו וליוו אותו לאורך הספר. וכך התדר הזה הוא שקם ועולה בין הדפים של הספר, וזאת הזדמנות גדולה בשם כולנו אבי להגיד לך תודה רבה מאוד על המסע המשותף, על ההיכרות, על החברות, על הדיפלומטיה, גם כשיש בתוך התהליך הזה גם רגעים שהם רגעים משמעותיים בתוך מערכת היחסים. היה לעונג להיות איתך בתוך המסע הזה עד כאן ועד הערב הנפלא הזה. וזה גם הזדמנות להגיד תודה גדולה מאוד לכל הצוות שבמשך שנים עשה וליווה במלאכה, לרננה סמואל ולתומר וללילך ואלון ואלכס ונטה ונועם ומירב, לליליה, להדר, ובשם כולנו אני נתנאל סמריק, אני מודה לכם מאוד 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 שבאתם לכאן לערב המיוחד הזה. תודה רבה לכם. תודה רבה נתנאל. במשך מספר שנים הקריירה של אבא חפפה את זו של אדם מבריק, נעים הליכות ועם חוש הומור מיוחד, כפי שאתם תכף עומדים להיווכח. המשנה לנשיאת בית המשפט העליון בדימוס
השופט אליקים רובינשטיין. השופט רובינשטיין היה עוזרו של שר החוץ משה דיין, כאשר אבא שירת בשגרירות בוושינגטון, ואז הכירו. בשנים שאבא שימש כיועץ ראש הממשלה יצחק שמיר, היה השופט רובינשטיין מזכיר הממשלה. תמיד שררו ביניהם יחסי ידידות, ולכבוד הוא לנו להזמין את השופט רובינשטיין לשאת את דברו. בבקשה, השופט רובינשטיין. טוב לכולם, קודם כל מרתי ואבי, היום נהוג לומר מכובדיי כולם, זה נהיה במודה, אז אני גם אומר מכובדיי כולם. עד עכשיו זה היה החלק הסודי, עכשיו נעבור לחלק הגלוי. כאן קודם כל מר סבריק אמר השופט העליון, שלא היה לכם טעות, שופט עליון יש רק אחד, זה שלמעלה, ושלא יהיה גם לקולגות שלי, שלא ייכנס לנו לראש משהו אחר. ואתם יודעים, יש סיפור על הנשיא רייגן, ויש אומרים הנשיא קנדי שבא לכלא אלקטרז וביקשו ממנו, זה כלא מול סן פרנסיסקו כפי שאתם יודעים, ביקשו ממנו לדבר אל האסירים והוא לא ידע איך לפתוח את דבריו, אז הוא אמר הוא לא ידע איך לפתוח את דבריו לאסירים והוא אמר להם I'm glad you are all here. אז אני גם אגיד לכם את זה. ובאמת השקת הספר היפה הזה בחודש הזה שיש בו תאריכים שנוגעים לכולנו, גם נושא סמליות לאבי, להיסטוריה המשפחתית שלו שמייצגת בעצם את ההיסטוריה של העם היהודי בדורות האלה משואה לתקומה. אגב, זה הספר הראשון שראיתי, נדמה לי חוץ מאיזה ספר תורני, שהאינדקס הוא לפי שמות פרטיים. אז כל אחד מכם שרוצה לחפש את עצמו, לא יחפש את שם משפחתו, אלא יסתכל בשם הפרטי שלו, ולפי זה הוא ידע, זה גם דבר יפה. 100 שנה להצהרת בלפור, אבי הוא בן לאב ציוני מנעוריו, שאפשר לומר שכל ימיו שירת את הציונות ואת העם היהודי ואת מדינת ישראל, לרבות בתקופת השואה, אני אגיד על זה תכף משהו, ובתקופת המדינה, וכך גם בנו, זאת אומרת, זה בגנים שאבי נולד איתם. אחר כך יש 70 שנה להכרזת האום, שהמדינה שאבי משנות ה-20 לחייו שירת אותה, ו 40 שנה לביקור סאדאת, ששבוע חלו, הייתה לי הזכות להיות בשדה התעופה ביום ההוא, והוא רגע שמכונן שלא יישכח, והנה נקודת מפנה שגם אבי מתייחס אליה כמובן בספר, בדיפלומטיה ובמעמד של ישראל. זה אגב אפילו 50 שנה ל-242 החודש. לא יודע אם זה, פעם זה היה כמו התנ"ך להבדיל של דיפלומטיה ישראלית, היו תקופות שידעתי את זה בעל פה, ופעם בוושינגטון עשיתי צ'קאפ אצל רופא, שהייתי בשגרירות אצל רופא יהודי, והוא צלצל, אומר, הכל בסדר אצלך, חוץ מזה שיש לך קצת כולסטרול. אמרתי, כמה? הוא אומר, 242. אמרתי לו, לדיפלומט ישראלי מספר נהדר, טוב שלא נותן לי 338. ולהבדיל כמובן מציינים, אנחנו פה במרכז רבין, שדליה, כמו שהיא אמרה, מפעל חייה, שאבי גם מסכים והיה לו קשר טוב אליו, והרצח שאנחנו לא נרפאים ולא נרפא ממנו. אגב, הפעם היחידה, דליה בטח שמעה את זה, ששמעתי מאבי, מרבין, מיצחק רבין, משהו של הומור, הרי זה לא היה התחום החזק שלו, היה שפעם הייתי בוושינגטון וצלצלתי אליו בענייני המסע ומתן, ובדיוק דרי ושולמית אלוני עליה שם רבו, אז אמרתי לו, אתה לומד ש"ס? אומר לי, במרץ. ובאמת, אבי הוא איש של המון מעלות, לרבות צניעות לא-קי, תכונה שהיא לא מובנת מאליה במקומות ובתפקידים שהוא היה, מקצוען,
מזג טוב תמיד, עם רוח טובה, ויש לו תכונה שלא יודע לכמה מכם יש, לי אין, זה שהוא יכול לישון במטוס, מכניסתו למטוס ועד שהנחיתה. ראיתי את זה כמה פעמים בהשתאות, אתה נכנס למטוס, כל אחד יושב, ככה מחכה, אולי הביא אוכל, אולי אבי, ריח שמיכה, נשכב, וגמרנו, הם מגיעים להנחיתה, הוא קם, נראה אתכם. עכשיו, והספר הזה באמת מכסה חיים יהודיים וישראליים, שהיסטוריה של השנים שעיצבו את הגורל היהודי והישראלי, החל מתקראו את הספר, ראיתי שרבים רכשו אותו, יש שם סיפור נוגע ללב על איך בעצם הוא ניצל כשהם בורחים מפולין לשוויץ, מדנציג לשוויץ בתקופה הקשה, ואבא שלו משיג ויזה סטודנט והוא לא שוויצרי, אמא שלו שהייתה שוויצרית ויתרה קודם על האזרחות השוויצרית כדי כשהיא מתחתנת עם האזרח הפולני, ואז היא ברכבת, היא אין לה זכות להיכנס, רק לאבא עם הוויזה, והיא עם התינוק הזה על הידיים, והתינוק בוכה, והיא אומרת לו בשוויצר דויץ', בגרמנית שוויצרית, אומרת לתינוק, אתה לא מתבייש שאתה חוזר למולדתך ואתה בוכה? והשוטר שומע שוויצרית, הוא מבין שהיא שוויצרית, הוא לא מפשפש יותר בתעודות, וככה הם בשוויץ. זה לא... למי שגם משפחתו נספתה יכול לחוש את הרעד של הדבר הזה, וגם... ומאז בעצם שנות ה-60, ואבי כאן בשירות המדינה ועד הפרישה שלו מקרן היסוד, וכל תחנה נוגעת בנימים מאוד מאוד רגישים של תולדותינו. יש קטע נוגע ללב אחר, זה קטע של תסכול, שביולי 40, יש דבר שידוע בהיסטוריוגרפיה כדוח של ריגנר, אבל בעצם זה פוזנר, זה בעצם פוזנר, הוא מתאר איך... טוב, הוא מתאר איך ביולי 42 אבא שלו קיבל ידיעה מגורם מסוים על ועידת ואנזה, כלומר על התוכנית לפתרון הסופי, כפי שזה נקרא, שהייתה בראשית אותה שנה, והוא שולח לבן גוריון, הוא אז עובד של הסוכנות שם בשוויץ, והוא שולח לבן גוריון, בן גוריון אומר, לתת זה לאמריקאים, לתת זה לבריטים, הוא שולח את זה גם לאותו ריגנר שהיה, שיצא לי גם להכיר אותו, שהיה בקונגרס היהודי העולמי, והוא גם מפיץ את זה, ואחר כך זה קיבל את השם או את השיוך לריגנר, אבל בעצם זה היה הזעקה, הזעקה למוסד... העצוב זה כמובן ש... לא יצא מזה שום דבר, וההשמדה לא רק נמשכת אלא מתגברת. זה יולי 42, באוגוסט 42, משפחה שלי, של אבי, נורתה לקבר אחים בבלרוס, בעיירה שלהם. ואני, אבי יעיד שאני קראתי את הספר בנשימה אחת. איך הוא יעיד? כי הוא ביקש שאני אומר כמה מילים היום, אז, והספר עוד לא היה מוכן במתכונת המלאה, אז הוא שלח לי אותו במחשב, ב-PDF. ואחרי יומיים שלושה צלצלתי אליו ודיברתי איתו על הספר, על כמה דברים, ובאמת זה מעיד, ואני אומר את זה לכל אחד מכם, שקראתי את הספר בנשימה אחת, והספר באמת זרוע אנקדוטות שיש בהם סיפורי חיים ויש בהם גם הרבה לקחים. אבי התחיל כצוער במשרד החוץ, נמצא כאן איתן בן צור שהוא כנראה, הוא כפי הספר, הוא השדכן של אבי למשרד החוץ, והיה, והוא התחיל בדור של הימים האפריקאים המפוארים של שירות החוץ,
אני מאמין שגם היום בטח יש ימים מפוארים, אבל אז זה היה מראש שמחתנו, אתם ודאי זוכרים את גולדה מאיר רוקדת עם כזאת סמלה של שבט אפריקאי. ואחר כך הוא מגיע לוושינגטון בימים של ניקסון, פורד, קרטר, תקופה של גם לא מעט בעיות, א' בארצות הברית גופה, ב' בין ארצות הברית לישראל. ובמהלך השנים האלה גם קורה ציון דרך בחייו, והוא הפגישה עם יצחק שמי. ונמצאים כאן איתו בנו של יצחק שמיר ובנות זוגם, בת זוגם, בן זוגם. והאמת היא ככה, כולכם יודעים, יש כאן הרבה משירות החוץ לשעבר, ויש כאן אנשים שעסקו מול תקשורת. זה לא חוכמה לדברר מישהו שהוא מתדברר, שאוהב את זה. אבי היה יועץ כשדיניץ היה בשגרירות, דיניץ היה אדם ורבלי, לפני זה הוא עבד בתור סגן דובר משרד החוץ בימי אבן, אבן היה אדם ורבלי, אולי לא היה לו מספיק כוח מול גולדה, אבל ורבלי הוא היה מאוד. אבל יצחק שמיר, זה אני יכול להעיד, הייתי שם הרבה שנים, הוא לא אהב תקשורת, הוא לא רצה את זה, גם הוא היה אדם עם אגו נמוך, זאת אומרת הוא לא ראה את עצמו כמרכז העולם, ושהוא ראה את, הוא היה שליח של הציונות, של המדינה וכו'. קיצור, תקשורת הוא לא, איך אומרים, תקשורת הוא לא. ואבי